ערב נפלא, היום מכינים טאז'ין בקר ועוף עם מלא ירקות וכמובן גם האורז. מתחילים. כאן ירקות, כאן אורז, את המכסים אנחנו לא צריכים כרגע. טאז'ין מקרמיקה, לכן אני צריך מפזר חום. שמן זרעי ענבים. ולכאן שומן כבש שנשאר לי מהבישול של אתמול. אנחנו צריכים להמיס אותו. עכשיו בינתיים שהשמן מתחמם ושומן כבש מומס, אני צריך לדאוג שיהיה לי בצל. ממיסים את השומן על האש מאוד נמוכה, כי המטרה שלי להוציא כמה שיותר שומן נוזלי מתוכו ולא לשרוף אותו. בינתיים שהשמן מתחמם, אני דואג לקצץ בצל וישר לטאז'ין. שמן כאן לא חייב להיות רותח, והאש פה מאוד נמוכה גם. אני לא מטגן בצל, אלא אני נותן לו להוציא את המיצים. כאן הכל מוכן אגב. מסיר את השומן, הוא מה שנשאר ממנו. אגב, זה יכול להיות אפריטיב נפלא, עם קצת בצל ומלח. אז פיתה או לחם חם, זה יכול להיות דבר נפלא. עכשיו, לכאן, עוף. בינתיים, כשמקדמים את העוף, נוסיף טיפה מלח לבצל, שיוציא יותר נוזלים. אני מסיר את העוף מכאן, תיגענו אותו קצת. בינתיים נחכה, ולכאן אנחנו מכניסים בצל. כאן טיגון קצת שונה מכאן, האש פה טיפה יותר גבוהה, צריך להזהיב אותו. כשבצל יזהיב, מכניסים לפה ירחיים של עוף וקצת בשר כבש, חתוכים דק. עכשיו בדיוק זה מה שאני הולך לעשות. ירחיים כמובן ללא עצם. חותך את הבשר לקוביות קטנות. למעשה הייתי יכול לקחת כזה עוף, אבל אני לא כל כך אוהב את זה. אני חושב שהבשר הזה, הירחיים, הרבה יותר עסיסים ויש להם קצת יותר אופי מאשר לחזה עוף. רצועות. הבצל כמעט מוכן, נכניס טיפה קרקום. עוד דקה או שתיים, מכניסים בשר. לכאן קצת קרקום לא יזיק. הבצל נהיה שקוף, וזה בדיוק מה שאני צריך. אני עושה ממנו משהו כמו רוטב, יותר מאשר טיגון או משהו אחר. בשר קר, בצל חם. אם מישהו דואג שבצל יישרף, אז אין שום סיבה לכך. בינתיים מקלפים גזר. שופים. צריך לערבב, כי אנחנו לא רוצים לשרוף כלום שום דבר. גזר.
בשר מטוגן היטב, התור של גזר. מערבבים הכל. אוקיי. עם גזר, אז גם זירה. כמון. מערבבים אותו. עוד איזה 5 דקות הבצל בטאג'ין יהיה מוכן, אז זה אומר שזמן להכין ירקות, ואנחנו מתחילים בינתיים מהגזר שנשאר לנו. נעשה חיתוך טיפה שונה. האש כאן מינימלית, כל מה שאנחנו צריכים שזה יתבשל על זה. מטרתנו לקבל מרק מאוד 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 עסיסי וטעים, שבהמשך האורס יספוג אותו. זהו, ירקות. דלת. הייתה לי הפתעה במקרר, מצאתי חבוש נשמר היטב והתאים נהדר לכאן. יש לנו עוד דלת, ערמונים, מדהימה. יפה. גם לכאן טיפה מים לא יזיקו. התחלנו כבר, אז נמשיך. אוקיי, מחזירים את העוף לתוך הטאג'ין. זוכרים? הגענו אותו בהתחלה. קצת סלרי. מקלפים בטטה. קליפת תפוז יבש. שמתי כוכב אניס. ועכשיו זה ציפורן. מחורר לימון יבש. לבן ושחור. אני מוסיף טיפה פפריקה מתוקה. גם פפריקה חריפה טיפה. ועכשיו הזמן המתאים להכניס ירקות. מתחילים מבטטה. עכשיו לאט. חבוש. קצת קרישה. קצת פפריקה חריפה. קצת פפריקה מתוקה. ג'ינג'ר. שום יבש. פלפל אדום. חמוציות. צימוקים שחורים. צימוקים לבנים. ומשמש. קצת מים. חצי כוס במקרה הטוב. ועכשיו החלק הכי חשוב זה הבשר. אצלנו פילה, בשר הכי טוב, הכי איכותי. ואנחנו מבשלים אותו על העדים.
על הבשר קצת תבלינים, טיפה כמון, שינטי שחור, מלח גס. סוגרים את המיקסור ושוכחים עליו לפחות לחצי שעה 40. חימום מינימלי, הזמן יעשה את שלו. בינתיים הכנו אורז, השרנו אותו במים חמים ומלוחים, הוא יעמוד משהו כמו חצי שעה. מוסיפים לתוך המרק שום, ראשי שום, 3. וניתן להם להתבשל. טאג'ין על האש, משהו כמו חצי שעה, נבדוק אותו עכשיו. וואי, איזה ילך. בודק האם מלוח מספיק. מוסיף דלת שחתכתי אותו לפני. עכשיו בינתיים ניתן לזה להתבשל עוד קצת ונחתוך פלפלים לטאג'ין. שוכחים עליו בינתיים וניגשים לאורז. האורז היה בהשריה משהו כמו חצי שעה 40 דקות, עכשיו אני שוטף אותו ומתחילים לבשל. מסירים שום עכשיו מכאן, הוא יפריע לנו לבשל את האורז לבינתיים, הוא יחזור. הזמן המתאים לבדוק עד כמה זה מלוח שוב פעם. מאוד חשוב לי שיהיה מספיק מלח. ומכניסים אורז. האש הכי גבוהה עכשיו, אורז בלי מים לא מתבשל, לכן אני מוסיף מים. מים רותחים אגב. המים אמורים לכסות את כל האורז, משהו כמו סנטימטר מעל, יכול להיות יותר, לא יודע. אני ארתיח עוד מים, יכול מאוד להיות שנצטרך עוד. למעשה מה שאני עושה עכשיו זה פילאב, ובמרכז אסיה מבשלים אורז עד שכל המים מתאדים והוא כמעט מוכן, ואז מגיע השלב האחרון של אידוי. אגב, במרכז אסיה לעולם לא השתמשו בדלת, מה שכן השתמשו בקווקז או ברס. הם הרי יותר מפתה מאשר בסמטי שגודל מול העיניים. בשכבה התחתונה אני כמעט לא מגיע לזה. האורז ספג את כל הנוזלים, אני עוטף את המכסה בבד נקי, ומחזירים חזרה את השום. זהו, נותן לאורז להתבשל על העדים, משהו כמו 20 דקות, חצי שעה, על אש מינימלית. זהו, עכשיו זה זמן לנוח. הכל מוכן, נשאר רק ירק, אצלי פטרוזיליה. אם אנחנו מדברים על טאג'ין מרוקאי, אז מרוקאים משתמשים בפטרוזיליה ולא בכוסברה בעיקר, אבל בגדול אפשר כל ירק. אני מפרק את העלים, את הגיבולים האלה אני לא זורק, אחרי זה חומר נהדר למרק. יש לי גם בזיליקום שביחד זה יהיה תוספת נפלאה לתבשיל. חותך את העשבים די גס, ועכשיו הגיע הזמן להרכיב מנה. מתחת לטאג'ין כבר אין אש, אבל קרמיקה שומרת על החום ועדיין הכל מבעבע. הירקות.
הבשר. הזמן לפילאף שלנו. אין מראה יותר יפה מהבסמטי שנעמד ממש כמו קיפודים. מסירים את השום. אורז אחד אחד. איך לא לטעום אורז? אין לי מילים. כל הכבוד לי. שיהיה לכולם סופר בתיאבון. זהו, תודה רבה. אני אוכל בשקט, לבד, בלי מצלמה. ביי!